אני אפתח בכבוד אכסניה, ובמיוחד המזמינים שחיים מתקשר אליי, אז עדיין זכרתי חסד נעורים, השנים שאתה למדת אצלי, אחים, אחיות, ובמיוחד ברכה עליה השלום, שהייתה אחת מהתלמידות שאני זוכר באופן מובהק, וגם אביך, זכרונו לברכה, היה לנו קשר מיוחד, היה תלמיד חכם, רב קהילה, אדם בעל שיעור קומה שהיה מנהיג אמיתי וידע להנהיג את הציבור, והייתה לי הערכה מיוחדת בשבילו. אני לא זר לרעננה, ומשפחת אשתי מושכת אותנו לכאן מזמן לזמן, את אילן ואלן מילר, וקרן מילר ג'קסון ודייוויד ג'קסון, ורני ודברה לימן, אז לכל השמחות שלהם אנחנו מגיעים לרעננה. וזכות מיוחדת במיוחד לדרוש לכבוד מורי ורבי, הרב יוסף דוב סולובייצ'יק זצ"ל, ואני מקווה שדבריי יתקבלו. המושג אורתודוקסיה מודרנית הוא מושג שצמח בעיקר אצל יהדות ארצות הברית. גם בעשור וחצי או 2 עשורים האחרונים גם בארץ הוא כבר בשימוש, על אף שהמונח מציין נטייה שמאלנית קצת מבחינה דתית אצל חלק מהציבור הדתי והחרדי, ודומני שעולי ארצות הברית לא תמיד מודעים לשימוש במונח הזה, ובכל זאת חלק גדול מהציונות הדתית, אבל במפורש לא כולם, חיים את חייהם גם בארץ בדומה ליהודי חוץ לארץ, בתוך מסגרת המחויבת להלכה ולמסורת היהודית, אבל נעורים בתוך חיי העידן המודרני, הכולל הכשרה אקדמית, מעורבות במשך המודרני, בפוליטיקה, בכלכלה ובתרבות המערבית בכלל. ההימצאות הזאת בתוך עולמות שעלולים לסתור אחד השני ומקור למתח קיומי בין הערכים השונים. המתח הזה הוא טבוע בעצם קיומה של האורתודוקסיה המודרנית. האורתודוקסיה מטבעה, בעצם הגדרתה היא שמרנית, המודרניות מטבעה פניה לחידוש, לשינוי ואפילו למהפכה, ומי שמוכן לחיות עם הגדרה עצמית של אורתודוקס מודרני חייב להיות מודע למתחים האלה. נרשום לעצמנו כמה תחומים הנחשבים כמקור למתח בציבור האורתודוקסי המודרני, שיש בדברי הרב התייחסות עליהם. אם באנו למנות מתחים, אפשר לסרטט תחומים רבים בהם מתבטא מתח זה: היחס לתרבות הכללית, השימוש בכלים פילוסופיים בהגות היהודית, השימוש בשיטות היסטוריות ביקורתיות בלימוד ובעיון היהדות, חידושים ושינויים בהלכה, שמירת מצוות והחוויה הדתית הרוחנית, מעמד האישה, מדינת ישראל והגולה, התפוצות, היחס לקבוצות אחרות, והיבדלות ומעורבות חברתית, ולא נצליח לעמוד על כולם, על חלק מהם אנחנו נעיר את גישתו של הרב בנושאים האלה. כמו שיש מתח טבוע בעצם קיומה של האורתודוקסיה המודרנית, היה לדעתי מתח טבוע במשנתו של הרב ביחס לכמה מהנושאים שרשמנו. הרב זצ"ל היה מנהיג דגול וכריזמטי. הצלחתו בקרב האורתודוקסיה המודרנית הייתה שבנוסף למעמדו כגאון עצום בתורה, הייתה לו היכרות מקיפה וחודרת בתרבות המערבית. הידע הזה והשימוש המתוחכם בו, יחד כמובן עם שיעור קומתו ההלכתי התורני, וכן הצטיינותו כדרשן ונואם בחסד עליון, הפכו אותו לדגם שהשפיע על דורות של יהודים אורתודוקסים שראו בו מודל לחיקוי.
ברם מודל זה מורכב ביותר. כמו המונח אורתודוקסיה מודרנית עצמו, גם עולמו הרוחני של הרב היה מורכב מהחדש ומהישן. כמנהיג אחראי ובעל חזון ידע הרב גם לבקר מומים, להוכיח בשער, להצביע על חולשות, להנחות וכמובן גם להעמיד לפני תלמידיו חזון וערכים. בצד ההרשאה וההכוונה וההוראה, עסק הרב גם בביקורת, לפעמים ביקורת נוקבת על ציבור שומעיו. ביקורתו של הרב לא הייתה במטבעות חוצבי להבות אש. הרבה נאמרה בהבלעה, או כאילו נאמר על ידי אחר. ברם הביקורת קיימת, מפורשת ומבוארת, והביקורת עצמה פותחת לנו חלום לראיית המתחים הטבועים באורתודוקסיה המודרנית ובציבור הציוני הדתי. תוך כדי ביקורת זו, אנו חשים את הסתייגותו של הרב מערכים מסוימים המהווים חלק חשוב של עולם המודרני והעולם של האורתודוקסיה המודרנית, כוונתי להבליט חלק מהמתחים הפנימיים האלו. יש כמה מקומות שנתן הרב ביטוי מפורש די נוקב לביקורת שלו. בהספד שנשא הרב זצ"ל על חברי רבו, רב חיים הלוי הלר, אמר וכתב את הדברים האלו, ואני אצמצם את הציטוט, והוא מדבר איך שהוא היה בא ומבקר אותו בדירה שלו במנהטן, וכשהוא נכנס הוא הרגיש שהוא נכנס כאילו הבקעתי את גבול המבדיל בין שתי רשויות קיום. רשות דורות ראשונים, השח, חטז והגר"א, ורשותה של האורתודוקסיה המודרנית. קצוצת הכנפיים להגביה עוף, ונטולת השורשים לחדור לעומק החוויה הדתית. יש כאן משפט מאוד מאוד חזק, משפט בעצם ביקורתי מאוד על איך יהודים אורתודוקסים חיים את חייהם כיהודים דתיים. נטולת השורשים, קצוצת כנפיים להגביה עוף, כן? אי אפשר לתאר משפט ביקורתי יותר חדה וחריפה מזה. והמשפט משקף צד מאוד חשוב של עולמו של הרב. מצד אחד חריפות למדנותו, רוחב שכלו וידיעותיו, הבנה פילוסופית עמוקה על מהותה של היהדות, ומצד שני החוויה הדתית. המימד הרגשי והרגשני היו חשובים לו ביותר. והדבר בא לידי ביטוי במקומות רבים בכתביו, ואולי הקטע המפורסם ביותר המצוטט הרבה, הוא הסיפור שהרב מספר בסוף מאמרו ביקשתם משם, על חוויית תלמוד תורה בבית אביו, כשהוא כילד קטן שומע את הדיונים סביב לשאלה על הרמב"ם, ודואג אם הרמב"ם ינצח את ההתקפה הלמדנית עליו. אמו מנחמת אותו ומבטיחה שאם אבא לא ימצא תירוץ לרמב"ם, בוודאי הוא, כשהוא יהיה גדול, ימצא תירוץ, ואז הרב ממשיך. אוקיי. החוויה שייכת לימי ילדותי, אבל בכל זאת היא לא פנטזיה של זהב של נער קטן. אין הרגשה זו בגדר מיסטיקה, היא מציאות פסיכולוגית היסטורית גמורה שחיה גם עכשיו בעמקי נשמתי. כשאני יושב ללמוד, הנני נמצא תקף ומיד בחבורת חכמי המסורה, וממשיך הרמב"ם ורבנו תם ורש"י, ואחד מקשה ואחד פוסק ואחד משיג, כן, בחדרי הקטן יושבי סביב לשולחני. בקיצור, יש כאן תיאור לא רק של עיון סחלטני, אלא חוויה אמיתית של תלמוד תורה. והעניין הזה של חוויית התורה עמד במרכז עניינו של הרב. הוא כאב את חסרונות של היהודי המודרני בתחום של החוויה הדתית, ודבר זה הודגש בהרבה הזדמנויות ובהקשרים רבים על ידו. הנושא עלה בדרשות התשובה שלו כשהוא מוכיח את שומעיו על זה שאין להם את הלהט וההתלהבות של חוויית ימים הנוראים
והוא נזכר בצלילי הניגון שתקווה וגם יגון לו, בוקעים ועולים מאתמול הרחוק, כן? והוא זוכר את החוויות הדתיות שהוא חווה כשהוא היה קטן. ובמקום אחר הוא אומר, אבל מה שאיני יכול להכניס אותם לעולם הרגשות שיהודי חייב להרגיש, כשהוא אומר זיכרונו, כשהוא מוציא בשפתיו, והשם בשופר יתקע והלך בשרות תימן, איני יכול להעביר את הרגשה שהרגשתי. זאת אומרת, הרב מבכה על זה שאומנם היו לו חוויות דתיות עמוקות, וכנראה שהוא לא מצליח להעביר את המסרים האלו לתלמידיו. וההודעה בכישלוני האינטליגנציה האורתודוקסית המודרנית היא גם תוכחה לשומעיו שלא הצליחו לחדור לעומק החוויה הדתית. באותו מאמר הוא התלונן שלצעירים החרדים, הוא משתמש במונח חרדי כמו שאנחנו משתמשים בדתי היום, נתגלתה התורה בצורת מחשבה למדנית, בהכרה שכלית והיגיון צונן, אולם לא זכו לגילויה בהרגשה החושית, החיה, המרעידה, המרנינה לבבות. זאת אומרת, המציאות של החוויה הוא מבכה על שלא חווים את זה. ואולי עוד קטע קצר, באמצע שמה וחותמת בקטנות המוחין בהתמכרות תמימה של תינוק נבוך הכרוך אחרי אמו שכולו סופה אמוציונלית. יש כאן פן רגשי חווייתי מאוד עמוק בהגותו של הרב, מנוגד לתפיסה יותר רווחת של תלמיד חכם שהוא סחלתן ליטא עיקר. לגופו של עניין, האם זאת מציאות גם היום? שמעתי פעם שיחה מאחד מראשי ישיבות ההסדר שאולי המצב שהרב מתאר הוא הפוך, שהיום יש פחות למדנים ויותר מדי מנסים לחוות חוויות רגשיות, כן? ועיין ערך במופלא ממני של אמון האלוהים. אין לי נתונים סוציולוגיים, ברם תחושתי היא שבחוגים מסוימים של צעירים אותו ראש ישיבה צודק, ברם לגבי רוב הציבור הבוגר המזדהה עם האורתודוקסיה המודרנית, ביקורתו של הרב עדיין תקפה. אחד הנושאים העומדים על סדר היום של האורתודוקסיה המודרנית והציונות הדתית היא מידת הפתיחות והסגירות לעולם הסובב, ללימודים אקדמיים, להגות פילוסופית כללית ולשיטות המתבססות על המחקר ההיסטורי. היחס הפתוח והרחב של הרב היה מבוסס בעיקר על גישה פילוסופית ופנומנולוגית, והיצירתיות האינטלקטואלית שלו התבססה על כלים פילוסופיים ותובנות חדשות בתורה שנוצרו מתוך המפגש בין הפילוסופיה המודרנית, או בעצם הפילוסופיה לדורותיה, כולל הפילוסופיה המודרנית, לבין ההלכה ויסודות היהדות. האורתודוקס המודרני מתפאר בהישגיו של הרב ולוקח אותו כמודל לפתיחות אינטלקטואלית המכשירה חופש מחשבה ויצירתיות הגותית. אין שום ספק שמידת השליטה של הרב בספרות הפילוסופית לדורותיה הייתה מקיפה ביותר. כל מי שפתח איש הלכה רואה מיד את שליטתו המוחלטת בכל הפילוסופיה המערבית מתחילתה ועד אמצע המאה ה-20. ובכל זאת, עמדותיו בכמה סוגיות מרכזיות ביהדות לא תמיד היו ברורות וחותכות. הרב צבי שכטר, הרב צבי הרשל שכטר, מתלמידיו המובהקים של הרב, בספרו פניני הרב, מצטטו אומר שכמו שיש הלכות מה מותר לעשות ומה אסור לעשות, ומה מחויבים לעשות, כמו כן יש הלכות איך מותר לחשוב ואיך אסור לחשוב ואיך צריכים לחשוב. מצד אחד תחושה של חופש מחשבתי ויצירתיות אינטלקטואלית, ומצד שני הוא קובע, בכל אופן לפי הדיווח של הרב שכטר, מה אסור לחשוב ואיך צריכים לחשוב. מתח זה קיים כבר כידוע אצל הרמב"ם, ובכל זאת יש לנו מורשה מורכבת כאן. מה שמעניין במיוחד הוא יחסם של הקבוצות המסתייגות מפתיחותו של הרב להגות הפילוסופית
המערבי. שמעתי פעם שיחה בין בני לבין חתניי, כשאחד דיווח על כנס באחד הישיבות במהלך חנוכה. שם נאמר שהרב קוק, כל הגותו נבע ממקורות הקודש. ואילו הרב סולובייצ'יק, רבו היה קירקגור. מצד שני, ישנם תלמידים של הרב, תלמידים מובהקים, הטוענים שהתקופה הפילוסופית של הרב הסתיימה די מהר, ויתר ימיו הקדיש אז אך ורק לתלמוד ולא התעסק בפילוסופיה בכלל. Okay? דבר שמופרך לחלוטין, אבל זאת תהיה התפיסה. אחד הסימנים המובהקים של החשיבה המודרנית הוא גישות היסטוריות והיסטוריציסטיות למציאות. מהמחקר ההיסטורי ומחשיבה היסטוריציסטית התרחק הרב ואף שלל אותו. בתארו את שיטת החשיבה ההלכתית אימץ הרב כידוע את המודל המתמטי המופשט. כשהנתונים ההלכתיים לבד מספקים את היסוד לדיון, ואין מקום לקחת בחשבון שום קריטריון חוץ הלכתי. והוא אומר, באופן דומה נהג רבי חיים בהלכה. הקטע הזה בא מההספד של הרב על דודו, הרב בלבול, הרב מבריסק. באופן דומה נהג רבי חיים בהלכה. קודם כל טיהר את ההלכה מכל סוגי גישות מן החוץ. על פי שיטתו יש לדחות בשתי ידיים את פעולת הפסיכולוגיזציה וגם ההיסטוריזציה. החשיבה ההלכתית מתנועעת במסלול מיוחד משלה. חוקיה ועקרונותיה אינם פסיכולוגיים עובדתיים כי הם אידיאלים נורמטיביים, כמותה של החשיבה ההגיונית מתמטית. אין סיבתיות עובדתית רספרוקטיבית קובעת את יעילות השפיטה ההלכתית ואמיתתה, כי אם הנורמה האידיאלית שבשפיטה מתדבקת. בקיצור, הרב טוען כאן שאין מקום לשקול עיון הלכתי על בסיס היסטורי. זאת אומרת, כללי העיון ההלכתי הם פנימיים לגמרי, ואי אפשר להכיל עליהם לא פסיכולוגיה ולא אנתרופולוגיה ולא סוציולוגיה ולא היסטוריה ושום דבר אחר, אי אפשר להכיל את זה על ההלכה. הרב מותח קו ישר ומפורש מהפילוסופיה הקנטיאנית לגישה זה באומרו, קאנט בשעתו הכריז על עצמאותה של התבונה הטהורה של הכרה מדעית מתמטית. רבי חיים נלחם את מלחמת השחרור של תבונת ההלכה וטבע לה אוטונומיה שלמה. בקיצור, היא עצמאית לחלוטין. ויש קטע מאוד מעניין בדרשה שהרב פעם העביר, שאני לוקח אותו מתוך הקשר, אבל זה בעצם המסר. Historicism, psychologism, utilitarianism undermine the very foundations of Torah and Masorah. And it leads eventually to the most tragic consequences of assimilation and nihilism, no matter how good the original intentions. ויש כאן הכרזה מרחיקת לכת במיוחד, ועוד מעט נעיר על הקשר הדברים במקור. הסתייגותו של הרב מהשיטה המחקרית ההיסטורית עולה לא רק מדבריו שהזכרתי למעלה, כי כל מי שפעם ישב ושמע שיעוריו בגמרא הבין מיד שדרך הלימוד, דרך החשיבה ההלכתית, היא דרך של המשגה שאינה נשענת על קטגוריות היסטוריות. הרב לא דרש מאיתנו בשיעוריו שנבדוק כתבי יד בגרסאות, או שנברר את המציאות החברתית, הפוליטית או הכלכלית של נושא הלימוד. יחסו למקורות הלכתיים חדשים מתקופת הראשונים היה מאוד מסויג, כן? לא ציטטו את המאירי אצלו בשיעור, בגלל שלרב חיים לא היה מאירי. הראשונים שלו היו חלק מהמסורת הלמדנית של ישיבות מזרח אירופה, לא מצאו את מקומם בדרך כלל בשיעוריו של הרב. יחד עם עמדה אנטי-היסטוריציסטית זו,
היה יחסו הזהיר מאוד בפסיקת ההלכה. גדלותו בהלכה נתנה לו את הכלים לדעת היטב איך להפריד בין עיקר וטפל. במיוחד בין קל וחמור. הרב ידע מתי להקל ובאילו נסיבות להקל, ברם הוא לא היסס להחמיר כשניתוחו הלכתי חייב להחמיר. ולכן עם כל השיח סביב לפסיקות מקילות של הרב, כולה וחומרה אין לו קטגוריות הנכונות להבנת משנתו של הרב. לפני כמה שנים הופץ תרגום לעברית של תמליל של שיעור שהרב העביר לרבני הסתדרות הרבנים ל-RCA בשנת 1975 בשם זה סיני, זו גרסה המתורגמת לעברית של המאמר, שבין היתר התקיף הרב בהתקפה מאוד חריפה את הכוונה להשתמש ביסוד של הפקינו רבנן לקידושין מיני לעגונות, כן? דהיינו שבית דין רשאי להפקיע קידושין כדי לפתור בעיית מסורבות גט, דבר שאנחנו שומעים היום. הרב הסתייג מאוד מהצעה זו והקדיש חלק גדול מהשיעור לעמדה מאוד מתגוננת ומאוד מסתייגת מכל שימוש בקטגוריות אינטלקטואליות עצמאיות. בנוסף לדברים שציטטתי למעלה באנגלית, הוא אמר, the thought should never occur that it is important to cooperate just a little bit with the modern trend or with secular modern philosophy. In my opinion, Yadus does not have to apologize either to the modern woman or to the modern representatives of religious subjectivism. There is no need for apology. We should have pride in our Masorah and our heritage. And of course, certainly it goes without saying, one must not try to compromise with these cultural trends. And one must not try to gear the halachic norm to the transient way of a neurotic society, which is what our society is. Dvarim dei charifim. גישה זאת גורמה על דגל על ידי גורמים שמרניים או מתחרדים כהוכחה לשמרנותו של הגריד והסתייגותו משיטות מודרניות, ואין ספק שפן זה גם היה קיים אצל הרב. האמת היא שגישה אנטי-היסטוריציסטית זו אינה נחלתה של יהודים אורתודוקסים בלבד. דוד מיירס, בספרו Resisting History, מתעד את התנגדותם של 4 הוגים יהודים מסוף המאה ה-19 והמאה ה-20 לחשיבה היסטוריציסטית, ומראה שעמדותיהם הושפעו מהוגים לא יהודים גם כן. הרמן קון, פרנץ רוזנצוויג, ליאו שטראוס ויצחק ברויר התנגדו כל אחד כדרכו לגישה היסטוריציסטית ליהדות. מהבעיות שהועלו בקשר לתפיסת עולמם ההיסטוריציסטי היו היחסיות, okay? אין אמת אבסולוטית לפי הגישה הזאת ואין אמת מידה קבועה. לא האלוקים שמניע את המאורות, אלא מגוון רחב של כוחות טבעיים ואנושיים. בסוף המאה ה-19 ותחילת המאה ה-20 אנו עדים להתנגדות משמעותית להיסטוריציזם מסיבות פילוסופיות ותיאולוגיות. ומיירס מזכיר את ניטשה, דילטי, וילדנבלנד, היידגר בין המתנגדים הפילוסופיים לגישה היסטוריציסטית. סיבות תיאולוגיות היו ביסודן של התנגדות של 4 הוגים שהזכרנו להיסטוריציזם, התנגדות שגלשה גם לציונות כתנועה פוליטית. מיירס מאיר שהם לא יחידים בהתנגדותם להיסטוריציזם, וזה אפיין הוגים רבים יהודים אחרים וגם רבים שאינם שייכים לזרם האורתודוקסיה. והוא אומר, מיירס, Herman Cohn's objections to historicism reminds us that it was not only Orthodox Jews who feared the excesses of history, nor were theologians the only critics. Philosophers, economists, and cultural commentators began to take aim at one or another aspect of historicism with great vigor. Not surprisingly, in a period in which historicism was at its apex of strength, most of these critics shared the fear that the methods of critical history once deemed liberating had eviscerated their core values to the point of disappearance as the turn of the century approached.
This fear assumed urgency, spreading rapidly into many realms of intellectual life and giving rise to a new cultural crisis in which history stood at the center. בהקשר היסטורי זה, והניתוח של מיירס כשלעצמו, יש בו מימד ההיסטוריציסטי, ניתן למקם את הרב זצ"ל ולשייך אותו לאותו זרם של הוגים ותיאולוגים בעולם הכללי שהתנגדו לגישה היסטורית ולניתוח היסטורי של הדת. היום אנו עדים למנתחים באורתודוקסיה המודרנית, בעיקר בארץ סביב ללימודים אקדמיים, כשתמיד בחובו של התנגדות הוא הסתייגות ואולי הפחד מהפירוש ההיסטוריציסטי ליהדות. כל העיסוק סביב לשאלת תנ"ך בגובה העיניים, לשיטת הרבדים וכולי, שהתעורר בשנים האחרונות משקף פחד זה. שיטת הרבדים מכניסה שיקולים היסטוריים מובהקים אל תוך הניתוח של הסוגיה התלמודית. השיטה כמובן אינה חדשה, הרב פרופסור מאיר שמחה פלדבלום, זיכרונו לברכה, לימד את השיטה בישיבה יוניברסיטי במסגרת בית ספר למדעי היהדות, וגם לתלמידיו של הרב, שחלק מהם הלכו משיעור של הרב כמעט ישירות אל הרצאה של פרופסור פלדבלום, בלי שהדבר יעורר עניין במשך זמן רב, עד שתלמיד אחד עורר את הנושא וגרם לעימותים חריפים. מה נאמר היום? על עמדתו הנחרצת של הרב כנגד תפיסות היסטוריות את היהדות, דומני שעיקר הסתייגות מהיסטוריציזם הוא שהוא מכוון לתקופת התנ"ך וחז"ל. כשמדובר ביצירה קנונית, היחסיות, ההסברים המותנים עלולים לשבש את סמכותם המוחלטת של המקורות. חתנו של הרב, אדוני מורי ורבי, הרב פרופסור יצחק טברסקי, זכר צדיק לברכה, היה היסטוריון ועסק במחקר היסטורי והוראת ההיסטוריה, וגם נשאר תלמיד נאמן דבוק לחותנו הגדול. ברם הרב טברסקי עצמו תחם את תחומו המחקרי אך ורק לתקופת ימי הביניים, דהיינו מתקופת הגאונים ואילך. כשהוא לא נוגע לא במחקר ולא בהוראה ולא בתקנים שהוקצבו לו במחלקה בהרווארד בתקופת חז"ל בכלל. כשלמד ולימד דף גמרא היה תלמיד נאמן לרבו. וניתוח של דרכו האקדמיה הדתי של פרופסור טברסקי יצא לאור עוד מעט בספר שיוצא מטעם ישיבה יוניברסיטי. במחנה הדתי-לאומי ובמיוחד בישיבות הסדר מסוימות עדיין קיימת חשדנות כלפי התרבות הכללית ובמידה מסוימת של צדק. חלק מהסכנה של האקדמיה ומורי ורבי הרב אהרון ליכטנשטיין הצביע על זה לא פעם, הוא השפעה שלילית של המחקר האקדמי על האישיות הדתית. האם אפשר להיות חלק מעולם אקדמי ובמיוחד אקדמיה של מדעי היהדות, להיות חוקר רציני ובו זמנית לשמור על יראת שמיים אמיתית? עוד סעיף בביקורת שלו על האורתודוקסיה המודרנית היא משהו קרא הצרמונליזציה, או הטקסיות בבית הכנסת, הנשענת לא על ערכים הלכתיים, אלא על התרשמות חיצונית שאינה נובעת מתוך חוויה דתית אמיתית, ולא נאריך בזה. בקשר ליחס לארץ ישראל, לציונות ולמדינת ישראל. מצד אחד תמך הרב מאוד במדינת ישראל, ובתקומת המדינה בארץ ישראל. היו לו קשרים הדוקים עם מנהיגי המדינה, והם התייעצו איתו בהרבה סוגיות הקשורות בנושאי דת ומדינה. בהספדו על דודו, הרב מבריסק, הוא קרא לקום המדינה המאורה היותר חשוב שאירע בדברי ישראל בתקופה החדשה. ברם. הייתה קיימת דיאלקטיקה מאוד חזקה בדעותיו ועמדותיו של הרב. בצד תמיכתו במדינת ישראל הייתה הסתייגות מהראייה שמדינת ישראל היא ראשית צמיחת פעולתנו. מבית מדרשם של הרב אברהם יצחק הכהן קוק ובנו הרב צבי יהודה, זכר צדיקים לברכה. בו זמנית הרב התנגד לשלילת הגלות
וראה חשיבות להמשך יישוב יהודי חזק בארצות הברית. דומני שביטחון וחוסנו של יהדות אורתודוקסית המודרנית מושפע עם אמביוולנטיות מסוימת מעמדות אלו של הרב. יחס חיובי, אפילו חם ואוהד, ובכל זאת בלי כוונות לשנות את הסטטוס קוו ולעקור ולעלות ארצה. זכורני, יום העצמאות, תשכ"ח או כ"ט, שלמדתי אצלו בשיעור, ביקשנו מהרב שלפני שיתחיל את השיעור, יגיד כמה מילים על יום העצמאות. וחשבנו שהכרנו את כל דודי דופק, אז חשבנו שאולי ירחיב או דברים דומים. הרב בחר לדבר על התנגדותו לשלילת הגלות ולחשיבותה של קהילה יהודית חזקה בארצות הברית. חשיבותה של המשך היהדות בארצות הברית הייתה בגלל שתי סיבות. אחת, הוא הסביר, היא פרגמטית לצורך מדינת ישראל. בלי קהילה יהודית חזקה בארצות הברית, אמריקה לא תתמוך במדינת ישראל כמו שהיא תומכת עכשיו, כן? ואלו דבריו בשנות ה-60 למאה הקודמת, אבל ראו ערך ביקור אובמה בשבוע הבא. השנית, ואיני זוכר אם הוא הזכיר את זה או לא, אבל הוא מצוי בכתביו כשהוא מתייחס ליהדות ארצות הברית, הוא אומר, כל נבואה של כיליון רוחני או התבוללות מוחלטת מנוגדת לאמונה בכנסת ישראל, שהיא האמונה בביאת המשיח, יסוד מוסד ביהדות. וכבר נפסקה הלכה שסוף ישראל לעשות תשובה. ואפשר להעריך בכלל בתפיסה של שלילת הגולה שנכנסה כחלק מהתפיסה הציונית החילונית, שלילת הגולה והגלות לא רק כדי לעודד יהודים לעלות, אלא זה הפך להיות שלילה של ערך של חיים יהודיים בגלות במשך 2000 שנה. ותפיסה זאת, אני לא יודע אם אתם מודעים, נכנסה עמוק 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 לתוך החינוך הכללי והחינוך הדתי במדינת ישראל. ובדידי אבי עובדה, הבן שלי למד בבית ספר תורני בהר נוף בכיתות ה' וו', והוא למד על תקופת בית שני. והוא עבר לחטיבה בחורב, ועוד הפעם הוא למד על ימי בית שני בתקופת התלמוד. ומשם הוא עבר לישיבת שלבים, בכיתת ט' וי', והוא למד עוד הפעם על התקופה של התלמוד, תקופת בית שני והתלמוד, ואז הם דילגו לעת החדשה והציונות. והשיטה הזאת קיימת היום ברוב בתי הספר, וזה מורשת של תפיסת שלילת הגלות, שבמקורה הייתה לעודד עלייה, אבל הפך להיות אידיאולוגיה ששללה את כל הערך של היצירה של עם ישראל במשך 2000 שנה, ועוד מעט אמור לצאת תוכנית חדשה בהוראת ההיסטוריה היהודית לתיכונים שהייתי מעורב בו. דומני שעמדה זאת משמשת יסוד ליהודים רבים המזהים את עצמם אורתודוקסים מודרניים ואפילו ציונים, ובכל זאת לא מעלים על דעתם ישיבת קבע בארץ, דירה נאה ברחב יקן, אבל לא להשתקע. גם על הרבנות הראשית לישראל היו דעותיו מורכבות. הוא הסכים ברמה עקרונית נגד מיסוד הרבנות, כן? ובאותו מאמר הספד על דודו, הוא מנסה להסביר למה הרב מבריסק התנגד לרבנות הראשית. והוא אומר, הרבנות לפי דת דודי אינה שררה אלא שירות. איננה מוסד אלא פעולת יצירה חיה. כבדת אחריות ורבת מרץ. אין הרב אדון לקהילתו אלא רבה ומורה. חברה וידידה, סובל ושמח עמה. אנשי הקהילה תלמידיו ורעיו הם, והוא מתהלך ביניהם לא כבחיר עם, אלא כאחד מהם. משפיע עליהם לא דרך צינורות צורניים, כבא כוחו,
אלא מוסד מכובד על ידי מינויו, כי אם באישיותו, בגדלותו בתורה, באהבתו, אהבת העם, ענוותנותו, חסידותו וחסדיו המרובים. הוא אב וגם אח לעם. סמכותו אינה מוסדית רשמית המבוססת על בחירה, כי אם אישית מקורית ונובעת מחיבת העם אליו ומהכרתם החופשית בו כרבם, מורם, אביהם ואחיהם. המורה, הוראה, הדיין, הרב, הרועה, הנאמן הוא אישיות חיה נפעמת מחרדת האחריות המוטלת עליו ומשולהבת אהבה לאחיה ולרעיה. הוא אינו מתנשא ומתבדל מן הציבור, אלא חי ופועל עמהם בחברתם. מצד אחד הוא חשש מאוד מהמיסוד ומהפוליטיזציה של הרבנות, okay? והוא אומר בסוף הקטע הזה שההשגחה, וזה היה בשנות ה-50, דאגה לשני רבנים ראשיים גדולים. הוא חי בתקופת הרב הרצוג ולפניו הרב קוק, אבל הוא כותב מי יודע בעקבות הפוליטיזציה של הרבנות מי יבוא בעקבותם. אבל מצד שני הוא הבין את החשיבות של עמידה איתנה מול כוחות החילוניים של התקופה שיש להם עניין לקעקע את הדת, ומרכז רבנות רשמי ומסיים הוא הכרח אשר לא יגונה. בסופו של דבר הוא תמך במוסד, אבל סירב בעצמו לקבל על עצמו את התפקיד. בסיכומו של דבר, הרב היה הוגה דעות ומנהיג עצמאי. הוא שילב עמדה פתוחה לתרבות המודרנית ולמעורבות של היהדות בתרבות המודרנית, יחד עם נאמנות מוחלטת למסורת היהודית. במקומות של התנגשות או אפשרות של התנגשות, הרב בחר להגן על המסורת מלספוג תפיסות מערביות העלולות לפגוע בחוסנה של המסורת היהודית. תודה רבה.